קפיצה למחר. על חדשנות, AI, טכנולוגיה ועולם המחר. עם טלי שם טוב. שלום מאזינים יקרים, אנחנו שוב בפרק נוסף של פודקאסט קפיצה למחר, שמדבר על חדשנות, טכנולוגיה, AI ועולם המחר. היום העונג הגדול שלי מאוד לארח את בועז גורודיסקי, CTO וקו-פאנדר בחברת XM Cyber, שמתעסקת בעולמות הסקיוריטי, ולשעבר ראש אגף הטכנולוגיה באחד הגופים הביטחוניים הגדולים. למען הגילוי הנאות, חיזרתי אחריך הרבות. אתה גם לקוח שלנו בקוד ואליו, אז בכלל, כבר למעלה מחמש שנים, אבל אני... אהלן, בוקר טוב, מה העניינים? אהלן, בוקר טוב. בעולם הסקיוריטי יש חלק מאוד מאוד גדול בכלל, אבל בטח בעת מלחמה. אז קודם כל, תספר לי קצת על עצמך, תספר לנו על עצמך. טוב, שמי בועז גורודיסקי, כפי שנאמר. רוב הקריירה המקצועית שלי עשיתי בארגון ביטחוני גדול. התחלתי, בהכשרתי אני בוגר מתמטיקה, מדעי המחשב, תואר ראשון, תואר שני. התחלתי מפס הייצור כמפתח. עשיתי כל תפקיד אפשרי באותו ארגון. לא דילגתי על כל שלב. בעיקר אהבתי את הקטע הפיתוחי, אבל באיזשהו שלב עברתי לקטע הניהולי. כמה שנים היית שם? ביליתי שם הרבה הרבה שנים, שעברו ביעף, מאוד מאתגרות, מאוד מעניינות, עם אנשים נהדרים. כ-30 שנה הייתי שם. סיימתי כמנהל האגף הטכנולוגי שם, אגף שכולל אנשים מדהימים, אלפים של אנשים, ועזבתי לקריירה הפרטית הבאה, הבאה שלי. חושבים עיכוב כזה גדול אחרי כל כך הרבה שנים לסטארט-אפ, היום הוא כבר לא סטארט-אפ, אבל תכף נדבר על זה, אבל איך עושים שינוי כזה גדול? האמת שלא ידעתי, ועובדה שזה קרה. זאת אומרת, 30 שנה חייתי, נשמתי, ביטחון, זה מה שעניין אותי, וביום שהבנתי שזהו, סיים תפקידי שם, הגעתי לתפקיד הכי בכיר שאני יכול להגיע, ואני צריך לעבור הלאה, עברתי הלאה, דפדפתי, פתחתי דף חדש, שמתי על אגף תרמיל, קניתי מק, הצטבעתי לעוד שני חברים שלי מאוד טובים, גם בכירים שפרשנו באותה תקופה, והתחלנו מההתחלה, והקמנו סטארט-אפ שנקרא XM Cyber, שבטח נרחיב עליו אחר כך. לגמרי. אחד מהם אני יודעת שהוא בכיר מאוד בשבק, נכון? האלה שעבר. אנחנו לא נדבר על החברים שלי, ולא נרחיב. כולם חברים מאוד טובים, שעמלו לביטחון המדינה, ומה שכן, אנחנו עבדנו ביחד, כתף אל כתף, אוהבים אחד את השני, סומכים אחד על השני, וזה היה המתכון שלנו לייצר את החברה שלנו. זה המתכון להצלחה? להרים סטארט-אפ בעיניך? במבחן התוצאה, אני חושב שהתוצאה היא טובה. להגיד, זה יכול להיות גם לגמרי אחרת. המתכון באמת היה שהיינו חבר'ה שעם הרבה שנות ניסיון, שעשינו הרבה דברים, הרבה אתגרים נתקלנו בהם, משולבים של טכנולוגיה, מבצעים וכל מיני דברים כאלה. זה בהחלט עזר לנו אחר כך בשוק הפרטי. מצד שני, היה לנו הרבה פערים, ולא היה לנו מישהו שהוא הכיר את התחום ההייטק וכך הלאה. נאלצנו ללמוד, אבל למדנו כמו שלמדנו דברים אחרים. הבאנו אנשים טובים, הבאנו אנשים שיעזרו לנו, ומבחן התוצאה, הצלחנו, אוקיי? היה יכול להיות גם אחרת. זה רולר קוסטר שעברנו, ו... מה שכן, יצאנו אחרי עשרות שנים, אמרנו שאין לנו את נקרא לזה את ההרשאה או את הזמן להיכשל. יש לנו ניסיון אחד, ועשינו את הכל בשביל להצליח. קודם כל, אני מאמינה שלכל בן אדם, ובכלל לכל חברה יש כמה ניסיונות, לא רק ניסיון אחד, אבל אני מבינה מה אתה אומר. אחרי 30 שנה כבר היינו איזה טייפקאסט שלא טריוויאלי לשוק הסטארט-אפים. נתקלנו בפאונדרים, הרבה יותר צעירים מאיתנו, וזה היינו יחסית בשלים, נקרא לזה, שזה עזר לנו הרבה פעמים, וגם לפעמים קצת הפריע. המקובעות של משהו שהכרתם אחרי הרבה לא, שנים? לא, דווקא נהפוך הוא במקום שאנחנו היינו, זה מקום שחידש חדשנות, יזמות, שום דבר לא עשינו פעמיים, זה עזר לנו מאוד, נהפוך הוא.
זה מטען שהבאנו שעזר לנו. אין ספק שניסיון של שנים עוזר. וניסיון של שנים, של עבודה עם צוותים טכנולוגיים גדולים, עבודה עם אנשים, ובעיקר אנשים. כאילו החוכמה היא איך להניע אנשים, לעבוד עם אנשים, לעבוד עבודת צוות. והתחלנו עם לפטופ, אוקיי? לפטופ ושולחן בערך בגודל הזה, שעליו שלושתנו ישבנו. מדהים, מדהים. מה שנקרא מהגראז'. כן, הגראז' שלנו היה קצת יותר פנסי. למזלנו שאנחנו התחלנו, התחברנו לאחד מהיזמים המאוד חזקים בשוק, בחור בשם שאול שני, שהוא כשלעצמו יש לו טרק רקורד מפואר, יזם שהצליח בגדול, הוא האמין בנו. ואפילו לפני, לפני שהיה לנו רעיון, הוא אמר, אני רוצה שתקימו חברה, סימן את תחום הביג דאטה, ביג דאטה אנליטיק, ואמר, אני רוצה שתעשו חברה. עוד לא היה לנו שום רעיון. אוקיי, הוא היה לו מודל לחיקוי של חברה בשם פלנטיר, שאומר, כזאת חברה אני רוצה שתקימו. אחרי חודש אמרנו לו, אין לנו שום יתרון יחסי בתחום הזה, אנחנו יותר מבינים סייבר, והבאנו את הרעיון שעל בסיסו בנינו את XM Cyber. אז ספר לי קצת, תספר לנו על XM Cyber. טוב, אז קודם כל, נתחיל מהסוף ונקפוץ אחר כך להתחלה. אז XM Cyber היום זה חברה של כ-350 איש, שיש לה כ-80 איש שנמצאים בכל רחבי העולם, מנורס אמריקה, אירופה והמזרח. חברה כשמה מתעסקת בעולם הסייבר. יש לה מאות לקוחות, שמה שמאפיין אותם, שזה לקוחות מאוד מאוד גדולים, בוורטיקלים שונים. זאת אומרת, וורטיקל זה יכול להיות בית חולים, זה יכול להיות נמל, זה יכול להיות בנק, זה יכול להיות חברת ביטוח, זה יכול להיות חברת ייצור מכוניות, זה יכול להיות כל חברה באשר היא, חוץ מהגופים הביטחוניים. חוץ מגופים ביטחוניים. תכף נסביר, לא שיש לי משהו נגד לא, גופים ברור. ביטחוניים. מכיוון שחברות מודרנית היום נבנות על בסיס SaaS, מה שנקרא Software as a Service, למעשה נותנות את השירות שלהם דרך הענן למול החברות שהן נותנות להם את השירות או למעשה את המוצר, הגופים הביטחוניים עדיין מקובעים ויקח להם זמן להיפתח לעולם הזה, והם צריכים מערכות... רובם יושבים ב-on-prem. כן, והם צריכים מערכות on-prem. המערכת יכולה לעבוד ב-on-prem, אבל היא צריכה לעבור מודיפיקציות וכל מיני דברים כאלה ואחרים, שהחלטנו שיש אוקיינוס גדול של חברות שצמאות לטכנולוגיה שלנו. ומה הטכנולוגיה שלנו עושה? בגדול, הטכנולוגיה שלנו יודעת להסתכל על ארגונים מאוד מאוד גדולים, עם רשתות מאוד מאוד גדולות, ואני מדבר על רשתות של מאות אלפים של מחשבים, ואנטיטיז בענן, כי הענן הכניס עולם חדש, זה לא רק מחשבים, לגמרי. עוד כל מיני אנטיטיז, וכל העסק המורכב הזה הוא גן משחקים נהדר לתוקפים, מה שנקרא סייבר קרימינל, הוא מלא בבעיות, מה שאנחנו קוראים אקספוז'רס, שהיום ידו של התוקף על העליונה, הוא יודע לשלב בין אקספוז'רים שונים כאלה ואחרים, מעולמות של... זה נקרא, אני לא רוצה לעשות איזה פודקאסט נורא טכנולוגי, אבל יש דברים שנקראים CVE, זה בעיות בתוכנות, אותם בעיות שהרבה פעמים אתם נדרשים לשדרג את המחשב, את הטלפון שלכם. יש בעיות שקשורות, עולם רחב של בעיות של ניהול, קרדנשיאל, סיסמאות, יוזרים. בנושא של הרשאות. יש בעיות של קונפיגורציה. כן? כל הבעיות האלה, עם בעיות שמאפשרות לתוקף, לנוע בתוך הרשתות האלה, ובסופו של דבר להגיע לנכסים הקריטיים של הארגון. מה זה נכס קריטי של ארגון? זה יכול להיות המערכת הכי חשובה שלו, נניח אם אנחנו בסטוק אקשן, ויש לנו, יש לנו לקוחות שמנהלים בורסות, זה מערכת שמנהלת המסחר. אם זה איזשהו ריטיילר נורא גדול, זה איפשהו מנהל את כל הנושא של כרטיסי אשראי, ומשהו אחר מנהל סקדות, ובקיצור, ארגונים גדולים, יש להם עשרות, ולעיתים... לבנקים, כן, יש להם, כן, מה שנקרא מערכות קריטיות, או שנוסעות בחובם מידע מאוד קריטי ורגיש, שאם הוא יוצפן ויוזלג החוצה, נזק בלתי שוער לחברות, אפילו יכול להוביל לקריסה, נפילת מניות, פיתור מנכ״ל וכל מיני דברים כאלה, או מערכות תפעוליות שהשבתתם עלולה להשבית חברות.
אז מה עושה אקסם? אקסם יודעת להסתכל על הארגונים האלה, עם תוכנה אוטומטית, רצה, מזהה את הבעיות, יודעת איך התוקף יודע לנצל את הבעיות האלה, לנוע בתוך הארגון לכיוון נכסים קריטיים של הארגון, אותם נכסים שתיארתי, לייצר מסלולי תקיפה, לבנות איזשהו גרף ענק ומורכב שמתאר, זה אני קורא לזה, זה ווייז כזה, שמסביר איך תוקף יכול להגיע לנכסים הקריטיים, ועל הדבר הזה עושה, אנחנו עושים, אנחנו עושים אנליטיקה חכמה שמאפשרת לנו לנתח באיזה נקודות, אם המגן או הסיסו שהוא מנהל ההבטחה ישקיע את האנשיו ויתקן, יקבל את ה-ROI הכי גבוה. תכלס בסופו של דבר ינתק את היכולת של התוקף מלהגיע לנכסים הקריטיים. אז בעצם אתם, המוצר שלכם הוא מוצר הגנתי, מניעתי, ומאפשר לארגונים בעצם לבנות תוכנית שמאתרת את החולשות על סמך כל האנליטיקות שאתם עושים אותם ארגונים. בדיוק. אני אומרת את זה בצורה הכי פשטנית. בדיוק. זה מה שאנחנו עושים. קל להסביר, קשה לממש. וכאילו, בבסיס של הטכנולוגיה שלנו, זה מה שאנחנו קוראים Attack Graph Analysis, שזה ה-core technology שלנו, וסביב הדבר הזה עשינו עוד אי אלו דברים, כדי לייצר מוצר יותר רחב. בדרך גם רכשנו שתי חברות, אבל אם שנייה נחזור לאקסם, התחלנו עם שלושה פאונדרים, ציוותנו לנו עוד איזה שניים, שלושה חבר'ה, שמאוד האמנו בהם, שאחד ינהל את הפיתוח והשני ינהל את הפרודקט, ושם התחלנו. ברבות הזמנים עשינו גיוסים, כמו כל חברה, גייסנו 49 מיליון דולר בשלושה סבבי גיוס, בין היתר נאסדק היה משקיע בנו, נאסדק ונצ'ר פאנד, קנה את המוצר שלנו עוד בתחילתו והיה משקיע, האמין בנו, ובשלי 21, נרכשנו על ידי, נקרא לזה, חברת ענק גרמנית, חברה פרטית, שנקראת שוורץ גרופ. דרך אגב, זה מדהים, כי רוב הסטארט-אפים הישראלים שאני מכירה, או חברות שנקנו, הן נקנות על ידי חברות אמריקאיות, ופה אנחנו מדברים על חברה גרמנית מאוד מאוד גדולה. כן. שזה מדהים, שהם בתחום הריטיילר בכלל, הריטייל, סליחה. כן. שזה מדהים בעיניי. אז באמת זה משהו שהוא חריג. סיפור הצלחה. זה חריג בנוף. ולמזלנו זה קרה, כי זה עוד דבר שמאוד חיובי מבחינתנו. אנחנו יודעים להשוות את זה לחברינו המוצלחים שהצליחו לייצר גם אקסיטים מאוד יפים, שנרכשו על ידי חברות אמריקאיות. להם יותר קשה אחרי הרכישה. אנחנו נעטפנו על ידי חברת ענק. היא נתפסת כריטיילר, אבל בואו קצת נפתח סוגריים. מי זה שוורץ גרופ? שוורץ גרופ זה אוסף של חברות ששייכות לבן אדם אחד שנקרא מר דיטר שוורץ, הבן אדם הכי עשיר בגרמניה, מחולקות נקרא לזה לחטיבות הבאות. יש חטיבות של ריטיילר, זאת אומרת מי שנוסע באירופה וגם בארצות הברית יראה רשת של סופרמרקטים שנקראת לידל, רשת אחרת שנקראת קאופלנד, וזה הקור ביזנס שממנו הם התחילו, רשתות סופרמרקט. לצד החטיבות האלה, יש להם חטיבות ייצור, חטיבת ייצור, כי הם לא רק מוכרים, הם גם מייצרים. הם ממש דה פקטו עושים בהרבה דברים את כל שרשרת המזון. זאת אומרת, אם הם מוכרים מים מינרליים, הם ישבו אותם האדמה, הם מבקבקו אותם, הם ימכרו אותם, ויש להם חטיבה נוספת שעושה ריסייקלים, שהיא חברת הריסייקלים הכי גדולה. לצד כל הדברים האלה, דרך אגב, אז מה להם ולטכנולוגיה, כן, תסביר אז לי. אז בוא נגיד, קודם כל זה 575 אלף עובדים. וואו. לצד הדבר הזה יש חטיבת ענק של דיג'יטל. ארגון כזה לא יכול לחיות בלי דיג'יטל. בוא נתחיל מפרודקשן. כשיש לך פרודקשן ופס ייצור, חייבת מערכות. טכנולוגיות, שיש לך מחסנים, את צריכה לנהל אותם, שיש לך, בילינג, שיש לך כ-200 מיליון לקוחות ברחבי העולם,
שכ-150 מיליון מתוכם יש להם אפליקציות, לויאליטי פרוגרם, שיש להם אפליקציות במחשבים ובעיקר בטלפונים, שהם גולשים וקונים דברים, והם צריכים e-market, וכל הדברים האלה מחייבים טכנולוגיה מטורפת, שלא לדבר על נושא של דאטה סנטרים, נושא של ניהול מלאים, ניהול דברים כאלה ואחרים, ומפה הם יצאו לדרך והם הפכו להיות אחד מארגוני הדיג'יטל הגדולים באירופה. הם מנהלים e-market ומוכרים יכולת לבניית e-market. הם קנו, בהמשך לזה שאני יודע שגם את אוהבת את הטרנד של ה-AI, הם קנו חברת AI. אני לא אוהבת, אני פשוט מצטרפת לטרנד הזה. מצטרפים לכל ההייפ של ה-AI, גם הם הצטרפו להייפ של ה-AI, וזה אומר שהם מצטרפים, הם צורכים את זה, וכשהם מזהים משהו שהם צורכים, הם מבינים שזה משהו שהם יכולים גם למכור אותו לאחרים, אז לכן הם לא רק קונים את המוצר, לעתים גם הם קונים את החברות, אז הם קנו חברת AI. כשהם הבינו שנושא הסייבר, שתכף נרחיב עליו, הוא איום מאוד משמעותי עליהם, והם חייבים משהו פורץ דרך בסגנון המערכת שלנו להגן על עצמם, אז הם החליטו שהם משקיעים בנו, והם תכלס בונים פאבליק קלאוד גרמני. אוקיי, היום העולם נשלט על ידי מה שנקרא הייפר סקיילרס האמריקאים. AWS, גוגל ואז'ור, והאירופאים לא כל כך אוהבים את זה, אוקיי? ככה גם הגרמנים, אז הם בנו פאבליק קלאוד גרמני על בסיס היכולת שלהם לבנות דאטה סנטר עצמאי עבורם, וזה חלק מהדברים שלהם. אתה חושב שזה נכון דרך אגב? שזה צעד נכון? אחד, אני לא יכול להתווכח עם הצורך של האירופאים והרצון שלהם לסוברניות. האירופאי לא אוהב לא יודע, מישהו בארגוני הביטחון האמריקאי יחליט שהוא נכנס למידעים שלהם, כי ככה ה-NSA החליט או whatever. אוקיי, הם רוצים את היכולת לשלוט במידעים שלהם ובתשתיות שלהם, אני חושב שזה לגיטימי ונכון. ובאירופה, כמו גרמניה, כאילו גרמניה זה מדינה מטורפת מבחינת היכולות הטכנולוגיות שלהם. מאוד, אז מאוד. אני חושב שזה נכון, כי הם בנו את הענן הזה, הענן הזה מספק שירותים כבר לחברות גרמניות. רק לציין עוד מספר דברים שהם עושים, הם עושים גם פריקשן לסטורס, הם בונים כאילו טכנולוגיה שאתה יכול להיכנס לסופרמרקט, לקנות בלי בכלל לעבור בקופות, לשים בתוך התיק, לצאת ולקבל חשבונית, ועוד מתקדמים הרבה יותר מאיתנו בישראל בעולמות האלה של הריטל. זה אין ספק, למרות שיש שינוי גם פה בישראל. אבל אני אומר, זה מעבר לריטל. זה כמו שאפשר להסתכל על אמזון שהתחילה כריטל. זה לא ארגון ריטל. לא, אני מסכימה, אני דווקא התייחסתי ספציפית רק לריטל, כי אני עושה השוואה בין מה שקורה פה, כי בעולמות אחרים יש התקדמות מאוד מאוד גדולה, ואנחנו סטארט-אפ ניישן, אבל בעולמות הריטל ספציפית, בסופרמרקטים, היקפים כאלה גדולים, אין את אותה טכנולוגיה כמו שאתה מתאר כרגע. הם עשו לנו, דרך אגב, יש בינינו להנהלה של שוורץ, הנהלה שמנהלת את הדבר הזה. זה מה שרציתי לשאול אותך. שיחסי אמון מטורפים, אנחנו חברים. זה ארגון שעם כל הגודל שלו הוא זז מהר, אבל חלק מזה, הם עשו לנו היכרות אינטימית עם הארגון, ובאמת ראינו איך הסיסטם הזה עובד. וכמו שאת מציינת, שהם עושים משהו, הם עושים את זה עד הסוף, וגם כשאת הולכת לסופרמרקטים שלהם, ועם כל הכבוד לסופרמרקטים שלנו, רמת התוצרים, רמת איכות המוצרים, שנקרא לזה הצרכן האירופאי מקבל, באיזה מחיר הוא מקבל אותם, זה ממש קנאה. זה ה-DNA הגרמני, מתודולוגי, מאוד מעמיק, מאוד עושה את הדברים עד הסוף. אבל הוא לוקח את המוצרים הטובים מכולם. הוא יעשה את הפסטה האיטלקית בכמויות שיותר מאיטליה, הוא יעשה קפה, הוא יעשה גלידה איטלקית, וימכור בשני יורו, שני קילו גלידה, ואת תקבלי אותו במרכז תל אביב, במחיר הזה תקבלי סקופ אחד. בדיוק, גרגל. זה באמת, כל דבר שהם עושים, הם באמת עושים ברמה הגבוהה ביותר. אז זה בדיוק מה שככה די ענית על מה שרציתי לשאול, ועניין אותי, כי באמת רוב החברות, הסטארט-אפים או חברות שנקנות על ידי גופי ענק, ויש לא מעט בארץ, אפילו חלקם אנחנו עובדים איתם פה בקוד וליו, ואנחנו רואים את השינוי אחרי הרכישה,
שהם הופכים להיות גוף שבסוף מנוהל מלמעלה, ודי מוגבל מבחינת דברים מסוימים, ותכתיבים מסוימים, ותהליכים שלוקחים זמן. יש לי ממש דוגמה לאחרונה מאיזה גוף, אני לא אציין את שמו, ואנחנו רואים את השינוי, ופה אתה מתאר סיטואציה שגוף ענק קונה אתכם, ובעצם מאפשר לכם לעשות בדיוק את אותם דברים שעשיתם בעבר ואפילו יותר, ואפילו דיברנו לפני כן שהוא להפך כאילו גרם לכם הוא, להתפוצץ כאילו הרבה יותר. הוא מצד אחד הבין שבישראל האקוסיסטם עובד בצורה מסוימת, שחברות, אם הוא רוצה לשמור על הספיריט של הסטארט-אפ וההתפתחות, הוא צריך לשמר את החברה. כל האנשים שהיו איתנו, יודע מה, מרביתם נשארו איתנו, המנהלים נשארו איתנו, החברה צמחה פי 3.5 מבחינת היקף כוח האדם שלה, ובצורה דרמטית מבחינת הלקוחות. הם מנוע צמיחה אדיר עבורנו, אנחנו יודעים לעשות טכנולוגיה, והם מייצרים לנו את הגב הפיננסי, הם מאפשרים לנו להשלים את הוויז'ן שלנו, הם מייצרים לנו שיתופי פעולה אסטרטגיים, שחברות קטנות מהסוג של החברות שלנו מתקשות לעשות, אם זה חברות כמו SAP, חברות כמו ServiceNow, כניסה לחברות ענק, אם זה חברות כמו בוש, או חברות אחרות שהן חברות ענק שהן מתקשות לקבל מוצרים מחברות קטנות, אז הם עוזרים לנו להיכנס, כי היום אנחנו תחת האמברלה של חברת ענק, מדהים. שמוכרת, מיתוג מאוד, מאוד חזק. זאת אומרת, הם מהווים אלמנט מדהים בצמיחה שלנו, ויתרה מכך, כפי שאמרתי, הם עזרו לנו במקומות שאנחנו זיהינו, שיש לנו פער, ביכולת מסוימת, טכנולוגיה מסוימת, אנחנו רכשנו שתי חברות, אחת ישראלית, שהשלימה את המוצר שלנו, חברה בשם Cyber Observer, וחברה שנייה זה חברה אמריקאית, מה-West Coast, חברה בשם Confluera, שהוספנו אותם, והם נכנסו למשפחת אקסל. הם עושים בדיוק את מה שאתם עושים? לא, אם היו בדיוק, אז לא היינו צריכים אותם. הם עושים לא דברים... לא בטוח, לפעמים אתה כן. מוסיף כוח, אבל... אז לא, הם עושים דברים שהם משלימים, משיקים, ומה שהכי חשוב, זיהינו שהפאונדרים, הצוות שמוביל את החברות האלה, זה צוות שאנחנו מתחברים אליו, סומכים עליו. יופי. בסוף הכל מתחיל ונגמר באנשים, זה לא סתם אומרים את זה. למעלה מ-95, אפילו אני אגיד יותר, 97-98% מהסטארט-אפים בסטטיסטיקה נסגרים. מהניסיון שלך, ואמרת את חלק מהפרמטרים, ולכם זה הצליח מאוד, וזה באמת סיפור הצלחה, XM Cyber. מה לדעתך הדבר ש... יכול לעבוד לסטארט-אפים, ולא קורה היום, וזו הסיבה שנסגרים כל כך הרבה, כי יש סטארט-אפים שקמים על רעיונות מדהימים שפגשתי במהלך הדרך. אני 25 שנה בתחום ההייטק, ראיתי רעיונות מדהימים, של יזמים מדהימים, ובכל אופן, הסטארט-אפים האלה נסגרו. איך אתה מסביר את זה? אז קודם כל, כמו שאמר, זה עובדה, שמרבית, הרוב המכריע של הסטארט-אפים, הם נכשלים. אבל זה מדהים במדינה, באמת, מדינה של יזמות. דרך אגב, זה די מפריע בארץ שלנו לבנות חברות גדולות. אני מוריד את הכובע לחברות כמו צ'ק פוינט, סייבר ארק, שבנו חברות מרשימות בארץ. אוקיי, מאוד. קשה. בגרמניה תראי הפוך. חברות ענק לאורך שנים, חברות שגדלות. אנחנו עם יזמי, יודע לעשות ספרינטים, לייצר משהו, ואז בשלב הזה אנחנו הכי טוב, אנחנו מצטוותים לחברות גדולות שיודעות לאמץ אותנו ולעזור לנו לצמוח. זה גם 3% מהחברות מצליחות לעשות את זה. אז תראו, אם היה פה איזושהי נוסחה, אז כולם היו יודעים לחכות אותה. אני אומר, יש הרבה פעמים הרבה מזל, יש טיפים וטריקים, אבל הנקודה, אחד הנקודות המרכזיות, רעיון טכנולוגי זה אחד. וראיתי רעיונות טכנולוגיים מדהימים, שלא בהכלל מוצאים צורך
צורך אמיתי של לקוחות שהם מוכנים לשלם על זה. יש עניין של למה לקוח קונה משהו, הוא לא בהכרח מבין את עומק הטכנולוגיה שאנחנו מייצרים. אז רעיון טכנולוגי זה טוב, כבודו במקומו מונח, אני גם חשבתי שוואי, יש לנו איזה רעיון טכנולוגי שיעמדו פה שורות של חברות לקנות את המוצר, והבנתי שזה לא ככה, אוקיי? ולצד הרעיון הטכנולוגי שצריך אנשי R&D ופרודקט מצוינים, וזה יש במדינה ויש חוסר, והמדינה שלנו, והמדינה שלנו מטורפת מהיכולת של חברות לשמר אנשים, והיכולת, וכל בן אדם פה רוצה בעצמו לבנות סטארט-אפ, ואחרי שנה וחצי הוא חלקם אומרים מציתי ואני רוצה לעבור הלאה. אבל בתוך המשוואה הזאת יש מה שנקרא execution, יש איך מגייסים כספים, איך עושים מרקטינג, איך עושים סיילס, איך מייצרים ארגון של customer experience, אתה שומר על הלקוחות שלך, איך אתה גודל איתם, זה לא רק לשמר. איך אתה באמת מקבל leverage או מנוף כמו חברת שוורץ, ולפעמים זה יכול להיות פאלו אלטו או מייקרוסופט, שזה מנוף שעוזר לך לחדור לחברות. אז אני אומר, טכנולוגיה 40, מקסימום 50% מהאירוע, היא גם לא חייבת להיות הכי אינובטיבית בעולם. כן, מה שחשוב, רוב החברות הן עסוקות, או מנהל ההבטחה של ארגון, הוא אדם מאוד מאוד עסוק, הוא אדם מאוד מאוד מחוזר, יש לו עבודה רבה, והוא כל הזמן, יש לו קוצר של זמן. הוא צריך אולי מערכות מתוחכמות, אבל שהן יהיו פשוטות, מאוד פשוטות, שהוא יוכל להתקין, לקבל value מהר, לא להתעסק איתם יותר מדי, כי אם זה מערכת יותר מדי מתוחכמת, אני חושב שכל אחד מאיתנו מכיר את חוויית האופיס, שהוא משתמש אולי ב2% מהיכולות של האופיס שמייקרוסופט נותנת לו, אבל ה2% האלה הם פשוטים. אוקיי, אנשים צריכים משהו פשוט. לפעמים טכנולוגיות מדהימות, הן מאוד מורכבות. תמיד אמרתי שזה צריך להיות user friendly לגמרי, בגלל זה החלק של ה-UX-UI יש לו משמעות מאוד כבירה בתוך תהליכי הפיתוח. אנחנו מאוד מאמינים בזה, בהרבה אנליזות שאנחנו עושים בקוד ואליו לחברות, באפיון של הפיצ'רים והמוצרים שלהם, אנחנו מאוד מאוד משלבים את הנושא של UI-UX, כי אני מסכימה כמוך לגמרי, שבסוף המוצר צריך להיות גם מובטח, אבל לא פחות מזה, כן. גם נוח למשתמש. כן. את צודקת, שכמובן UX-UI זה חשוב, ובאמת איך משתמש צורך את המערכת, אבל לפעמים יש דוגמאות למערכות, את יכולה להגיד, וואלה, UX-UI, די טיפשי, די טריוויאלי, לא יודע, תסתכלי על וואטסאפ. וואו, מה היה וואטסאפ? תסתכלי את התופעה הזאת. זה לא בגלל, כן. כן, זה... אנחנו לא יכולים לדעת. כן, כן, לא, את יכולה להגיד שיש שם איזה משהו מדהים, איזה דיזיינר מיוחד שישב ותכנן UX-UI מטורף, בטח איך שהם התחילו. אז יש פשטות, יש צורך, וכמובן UX-UI, אם הוא אניגמטי, גם אנשים היום לא... לפעמים אומרים לי, יש לכם מניואל, יש לכם אלפ. מי קורא היום אלפים? מי קורא? אתה רוצה להסתכל על המערכת ולהתחיל לעבוד ולהבין. להבין. לגמרי. אז אם אני מבינה ממך, מבחינתך, טכנולוגיה היא לא מהות הכל, היא חשובה, היא בהחלט מן הסתם נדרשת לארגונים כדי לייצר דיפרנשיאטור, אבל בסוף יכולה להיות לך את הטכנולוגיה הכי טובה בעולם, אבל אם אין לך גוף שמניע את זה, שיווק ומחירות כמו שצריך, והסיפור שלך, קסטומר, גם איך אתה מטפל בלקוחות בדיוק. שלך. כן, איך אתה תומך את הלקוחות שלך. וואו, אני כל כן. כך מסכימה איתך, בטח כחברת מומחים שאני כל כך מאמינה בטכנולוגיה, אנחנו מדברים על state of the art כל הזמן מבחינת הפתרונות שלנו, אבל בסוף אנחנו תמיד אומרים לחברות שאנחנו באים ללוות אותם בתהליכי הפיתוח. בסוף צריך להתחבר ליעדים העסקיים שלך, צריך להכיר את הלקוחות שלך, ואתה צריך לבנות מוצר שהוא לא יישב על המדף, אלא בסוף ייתן מענה אמיתי ללקוח הסופי שלך, ואני לגמרי מסכימה על מה שאתה אומר. אני חושב שבלי להבין, יש לך את זה, כאילו, לצורך העניין. אני מאמינה בזה. אני באתי מפה בגללך, רק בגללך. תודה, תודה למחמאה. ואני אמשיך לעבוד עם החברה שלכם.
כי יש לכם אנשים טובים, אבל יש גם עוד חברות אנשים טובים, אז זה באקוסיסטם שלכם. אבל לנו יש הכי טובים, סתם. אני אין ספק שיש פה בישראל טלנטים טובים, יש גם באזורים נוספים בעולם, אבל הכי חשוב באמת, זה לבחור את האנשים הנכונים, אני מסכימה איתך. יש לי שאלה, עשית מסלול בעיניי מטורף, כל כך מוצלח, מגוף ביטחוני ענק, עם כל המורכבויות הפנימיות, עם הטכנולוגיה, בטח נושא של סקיוריטי שהוא מאוד מהותי שם, אבל לא רק. כל החדשנות וטכנולוגיה לאורך השנים בגוף כזה. לעבור לסטארט-אפ, אחרי זה לקנות על ידי חברה גדולה, לבנות רעיון מסקרץ'. זה עולמות לכאורה שונים מאוד, בין גוף ביטחוני, ממשלתי, לגוף פרטי, עסקי, ועוד פעם גוף מאוד גדול, גם אם הוא עסקי, אבל גוף ענק. איך עושים את המעברים האלה, ומה ההבדלים ביניהם? דרך אגב, טכנולוגית, מעניין אותי, מבחינת חדשנות. האם זה דומה, שונה? מבחינת טכנולוגית, נתחיל מהסוף. כמובן שיש שוני, כי אתה בסוף, בסוף אתה צריך שהטכנולוגיה שלך תמכר. הרבה אנשים השתמשו בה, אני בדרך כלל בעולם הטכנולוגי שלנו, אני יותר בניתי חליפה לפי מידה, אבל חדשנות, יזמות, שאתה עושה בגוף ביטחוני, יש לו דיווידנד עצום בעולם המסחרי. אבל יש עולם מושגים ומערכת כוחות לגמרי אחרת. אני אסביר לך את זה על דוגמה. באחד הפגישות הראשונות שלנו, ואנחנו הבנו שאנחנו, יש לנו הרבה חוסרים, אבל באנו ללמוד, ואמרנו שאנחנו אנשים שאנחנו לומדים. ובא אלינו אחד מהמומחים ואומר לנו, אתם מכירים את הביג פור? אתם יודעים מי זה הביג פור? אני אומר, אנחנו שם, מי זה הביג פור? אמרו לו, זה ציר הרשע, זה איראן, סוריה, חיזבאללה, חמאס, זה מה שהכרנו. ברור. הוא אומר, לא, הוא אומר, EY, KPMG, דלויט, אלה החברות. אמרנו, מה החברות האלה עושות? הסתכלו עלינו. זה לא חברה שרואה חשבון. הסתכלו עלינו ואמרו לנו, אתם רוצים לעשות סטארט-אפ? אין לכם שמץ של הבנה בנושא הזה? אז כן, לא היה לנו. אז זה עולם מושגים, זה אנקדוטה, אנקדוטה קטנה, אנקדוטה קטנה, וכמוה יש המון. אבל מה שכן, הבנו שיש לנו פערים, באקוסיסטם הישראלי יש המון אנשים טובים שעוזרים לך לסגור פערים, התחברנו לאותם אנשים, סגרנו פערים, והיום בחלק מהמקרים באים אל החבר שלי שהוא המנכ״ל, שהוא תכלס סגר יותר פערים ממני בעולם העסקי, והוא פשוט הוא מראה לחברינו אחרים מה הם צריכים לעשות, ואנחנו עוזרים. אנחנו עוזרים, דרך אגב, אנחנו עוזרים לסטארט-אפים אחרים, וכל מה שאנחנו יכולים כדי לעזור חברות אחרות. אני כל כך מאמינה בכוח של קהילה שמסייע אחד לשני. יש מקום לכולם, אני תמיד אומרת, גם למתחרים שלנו. ואני מסכימה איתך, וזה מקסים בעיניי. אפרופו גם מה שמאוד אהבתי ומה שאמרת, וזה דווקא מאוד מאפיין אותך, מהיכרותי איתך. הצניעות האינטלקטואלית, אני כל כך מאמינה שדרך אגב צניעות אינטלקטואלית מובילה דווקא אנשים וארגונים להצליח, לדעת שאתה לא יודע כל הזמן את הכל ותמיד יש לך מה ללמוד קדימה, זה חלק מחדשנות בעיניי, ויש לך את זה בגדול בביג טיים. אפריורי הבנו, וזה בכל אורך כל חיינו, שאנחנו לא הכי חכמים, יש לנו ניסיון, והחוכמה שלנו זה לאסוף אנשים טובים סביבנו ולדעת להבין באמת איזה בן אדם הוא טוב במה, לדעת להקשיב, להבין מה אומרים לנו, ולדעת לבחון אם אומרים לנו משהו שהוא באמת, הוא יש בו בשר, הוא רציני, לשאול את השאלות הקשות, וללמוד הכי טוב דרך האנשים סביבנו. זאת אומרת שזה הכישרון לדעתי של מנהל. לגמרי. מנהל לא מצפה להיות הבן אדם הכי חכם. זה לקחת אנשים סביבו, להקשיב להם, ולברור את הדברים הנכונים מכולם, ולזהות את הדברים שהם פחות טובים. אני לא יכולה לא להסכים איתך. כמה הטכנולוגיה היא, בכל אופן, אני אשאל, אני ענית על זה בכל מיני וריאציות, אבל אני אשאל את זה מאוד ממוקד, כמה הטכנולוגיה היא דיפרנשיאטור אצלכם ב-XM Cyber? הרעיון הטכנולוגי ללא ספק הוא דיפרנשיאטור,
ופה גם יש את הקטע שהבנו באיזשהו שלב, הרעיון הוא פורץ דרך, כי מה שעשינו, למעשה לקחנו יכולת של סייבר קריים, של אנשי תקיפה, כאילו, הכנסנו את זה לתוך מכונה, שהיום יש חוסר אדיר באנשי הגנה, אנשי פנטס, רטימר, חוסר אדיר. נכון. וגם זה לא מספיק מה שהם עושים ברמה האישית, יש גבול למה שבן אדם יכול לעשות. ותכלס, הכנסנו את כל הדבר הזה לתוך מכונה, שיודעת לעבוד כמו מומחי העל האלה, אני קורא לזה על סטרואידים, אני קורא לזה רטים על סטרואידים, היא לא מתעייפת, כי זה מכונה, היא רצה כל הזמן. אז נפחים יותר גדולים, אני מניחה. היא לא עושה, יש פה עניין, מכונה רצה כל הזמן, בוחנת דברים בתוך רשתות, אולי היא תגרום לבעיות. היא לא גורמת לבעיות, היא לא גורמת לאלרץ, והיא יודעת למפות את כל צירי התקיפה. כי מה שקורה היום בעולם ההגנה, הסיסו, הוא צריך להגן על השער שלו, והמתקיף, הוא צריך להפקיע גול בשיטה כלשהי. צריך רק להפקיע גול פעם אחת, אבל המגן לא יודע מאיפה הוא בא, אוקיי? המערכת שלנו, מה שהיא יודעת לעשות, זה באמת למפות את כל אופציות של צירי התקיפה, ולדעת להמליץ איזה צירי תקיפה לעצור, לחתוך במקומות הנכונים. יש פה רעיון מדהים. שאנחנו הבאנו אותו לשוק, החוכמה שלו, היא שאנחנו יודעים לשלב בין כל עולמות התוכן של חברות מודרניות שמושתתות על טכנולוגיה מודרנית, ומה הכוונה? בכל החברות הגדולות יש רשתות און-פרם מאוד גדולות, משובצות עם טכנולוגיות של מייקרוסופט, לצידם מערכות לינוקס ומקים ועוד שלל של מערכות תוכנה שאני לא אפרט פה, לצידם עננים, הייפרסקלרס, חברות, דרך אגב, הולך, ההוצאה של חברות בענן הולכת לעבור, או עברה אולי אפילו את ההוצאה באונפרם, לצידם עננים מאוד גדולים עם טכנולוגיה בענן, בדרך כלל בענן אתה שם הרבה פעמים נכסים קריטיים, אוקיי? וכל הדבר הזה, עושות, ומבחינת התוקף הוא מסתכל על מגרש המשחקים הזה, והוא יש לו מטרה, והוא צריך להגיע למטרה אחת, הוא צריך להגיע אליה פעם אחת. הוא יכול לעשות את זה באוסף של שיטות, לקפוץ מהאונפרם לרשת ומהרשת, מהאקאונט הזה לאקאונט ההוא, ובסוף להגיע דווקא לאיזשהו S3 bucket שנמצא ב-AWS, שבו יש את כל המידע הכי קריטי ולקחת. והוא משלם. כבר היינו מקרים כאלה דרך אגב, בתי חולים, ולא חסר. יש כל יום, במרכאות אני, כאילו זה נשמע די הזוי, כאילו, לחברה שלנו יהיה עבודה, כל עוד עולם הסייבר קריים יפרח. כרגע זה לא נראה שזה הולך להשתנות, ועולם הסייבר קריים פורח, מרוויח המון כסף, תעשייה שמגלגלת המון המון כסף, וחברות צריכות את העזרה הזאת כדי להגן על עצמם. חברות רציניות מבינות שזה בעיה מספר אחת שלהם, זה בעיה של המנכ״ל, בעיה של הבורד. היום זה יושב על שולחן. בעיה של המנכ״ל, בעיה של הבורד. לגמרי. חברות פחות רציניות, לא מתמיעות ולא מקדישות לזה. אנחנו מדי פעם רואים את החברות האלה, שהן למעשה משותקות כתוצאה ממתקפות. אז הטכנולוגיה, אם אנחנו נחזור לשאלה, היא דיפרנציאטור גדול, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק. צריך סביב זה את כל מה שאמרתי, כי יש כל מיני ארגונים נוספים שלא נרחיב עליהם, שלפעמים לקוחות קונים, כי יש איזה ארגון בשם גרטנר, שאומר להם מה לקנות. אתה צריך לגרום לארגון הזה, שימליץ גם עליך. לגמרי. דרך אגב, עוד לא עלינו את הפרק הזה, אבל היה לי פרק עם בחור מדהים בשם ירון רוזן, שגם היה מקים את הסייבר בצבא, ודיברנו על זה שבאמת בזמן מלחמה, זו הדוגמה הכי טובה, עם כל הטכנולוגיה שהופעלה בצבא וקיימת בצבא, ויש אמצעים מדהימים היום שפותחו על ידי חברות ביטחוניות הכי גדולות בישראל ובכלל בעולם, ועדיין בסופו של דבר אתה יכול לשים את הטכנולוגיה הכי טובה, וראינו על הגדר,
בגדר עם עזה, אבל בסוף צריך את הבני אדם גם. השילוב בין טכנולוגיה לבין אדם הוא מאוד מתאים. אין ספק, אנחנו חטפנו את זה קשה. מאוד לצערנו הרב. שטכנולוגיה, גם בעולם הביטחוני, חשבנו שאנחנו באמת מדינת הסטארט-אפ, עם כל האינוביישן, עם כל הטכנולוגיה המדהימה שיש לנו, בסוף היא לא עוצרת אלפים של נוחבות שמסתערים על הגדר, ואנחנו לא מוכנים. לגמרי, כי השילוב בין הטכנולוגיה לבני אדם הוא מאוד מהותי עדיין, וזה מביא אותי למה שאמרת שאני מאוד אוהבת, AI. שאלת השאלות, כי יש הרבה, באמת, זה טרנד מאוד משמעותי. AI קיים הרבה שנים, בואו, כולם מדברים עכשיו AI, אבל... עוד מהתקופה שאני למדתי, זה... לגמרי. תחילת שנות ה-80, כן. אנחנו עשינו פרויקטים בתחום של AI כבר לפני עשור, אבל אם אני אסתכל, אבל באמת בשנתיים האחרונות, זה תפס תאוצה הרבה הרבה יותר משמעותית, עם OpenAI, כל ה... מוצרים שגוגל ומייקרוסופט פיתחו, יש באמת באמת בנושא של ג'ן AI התפתחות מדהימה, עדיין יש עוד זמן עד שזה יגיע לאיפה שהם מדברים שזה יגיע לרמת הבשלות, יש גם המון טעויות לצד זה, היה לנו לפני שבוע כנס ארכיטקטורה בנושא של סקייל את AI ודיברו גם על הפיילים וגם על ההצלחות, בהחלט זה משהו, if you cannot be them joined, אם אנחנו מאמינים בזה ואנחנו חושבים שיש לזה משמעות מאוד כבירה בתוך מוצרים, אבל השאלה שאני באמת שואלת לא מעט מאלה שמגיעים אליי פה אל הפודקאסט, האם זה יחליף בני אדם? אפרופו מה שדיברנו על טכנולוגיה ואנשים, האם אתה חושב שיחליף בסוף בני אדם, למשל בתחום שלך, בתחום הסקיוריטי, בנית מערכת שבאמת ממפה בצורה אוטומטית, אזורים שלמים, עדיין יש לכם בני אדם, יש מתכנתים, יש מהנדסים, יש ארכיטקטים, הם נדרשים. עוד כמה שנים אתה חושב שלא נצטרך בני אדם במקומות האלה? אז תמיד נצטרך בני אדם, תמיד. השאלה איזה מקצועות ומה הם יעשו, אוקיי? אז בוא נתחיל בזה, AI באמת, גם בתקופה שלי בתחילת שנות ה-80, Neural Network, Expert System, זה היה משהו שגור, אבל לא היה, נקרא לזה, את יכולת המחשוב שאחרי זה פרצה, והיום אנחנו רואים את NVIDIA לאן היא הגיעה. מטורף. יכולות המחשוב שיכולות לתמוך את הדברים האלה. יש לי 4 ילדים, 2 מתוכם הם בתחום ה-AI, אבל הם בתחום של ה-Face Recognition, Image Recognition, שזה תחום שפרץ לפני ה-Gen AI. אז הטכנולוגיה היא מדהימה. היא נותנת פתרונות. אנחנו עובדים איתה. עובדים איתה בעלי המקצוע שלנו, זאת אומרת, המפתחים שלנו, שאנחנו עומלים קשה להביא אותם ולהביא את הטובים ולשמר אותם, תוך כדי עבודה, הם מקבלים מערכות, הם מקבלים עצות ממערכות AI, איך לכתוב להם את הקוד, איך לכתוב את הקוד נכון, איך לכתוב את הקוד בטוח, אז ללא ספק, מערכות AI יש להם מקום ומקום ענק, אוקיי? זאת אומרת, גם במקצועות אצלנו, יש אנשים שצריכים לכתוב בלוגים, צריכים לכתוב מאמרים, אז אתה יכול להתחיל עם זה, אבל צריך לעשות את זה בזהירות, כי בסוף זה מחשבים ואלגוריתמיקה, ואתה צריך לראות, לפעמים לזהות איפה המערכות האלה טועות, אבל טכנולוגיה היא אמיתית, היא באמת עושה קפיצות ענקיות, היא נכנסת יותר ויותר לשימוש, לכל תחומי החיים, אבל צריך לעשות את זה, וכל הזמן להבין שהיא לא תביא את כל הפתרונות. אנחנו, כדי לא להישאר לבד בזה שלא יהיה לנו AI, גם אנחנו הכנסנו AI, דרך אגב, הייתי יכולה לשאול אותי, איך אתם מחשבים? יש AI פה בתוך המערכת שמחשבת? כי בסוף יש פה איזה מומחים ש... שתוקף הוא סוג של מומחה, והמערכת צריכה להיראות כמו מומחה שבסוף עושה את התקיפות. אז יש פה אלגוריתמיקה נורא חכמה, אני לא רוצה לקרוא לה AI. מה שכן, שילמנו AI, כי יש לנו כמויות אדירות של מידע, שאנחנו לא יכולים לחזות תמיד מה המשתמשים שלנו רוצים למצות מתוכו, ולכן ייצרנו בוט כזה שנמצא בתוך המערכת, ומאפשר למשתמש לתשאל את המערכת, ולקבל תשובות על דברים שלא יכולתי לחזות מראש ולשים עם ה-UX UI איזשהו ריפורט כזה או אחר, והם יכולים ליהנות
נקרא לזה, אוסף המידע האדיר שיש לנו, ולמצות אותו ולקבל תשובות חכמות. דיברנו על כך שדאטה הוא משהו מאוד מאוד קריטי היום. בדיוק. עכשיו, עדיין, מישהו ששואל שאלות אידיוטיות, לא רלוונטיות, לפעמים הוא יכול לקבל מסוג כזה של בוט, תשובות, שהתשובות הן לא נכונות, או בכלל לא לעניין. אז גם לדעת איך לצ'וטט עם מערכות AI, זה לא ככה. עושה של prompt engineering. בדיוק. אז מה שאני, בשורה התחתונה, טכנולוגיה מדהימה, הולכת ומתפשטת ונכנסת לעוד ועוד תחומי חיים, לא תחליף, תמיד יהיה צורך באנשים, במקצועות אחרים. היא הכניסה מקצועות, כמו שאת אומרת היום, איך אני אקח בסיסי נתונים שלי, שלא מונדקסים ולא נלמדים, איך אני אלמד מערכת AI למצות מהם את המידע. מקצוע שלא היה וצריך עכשיו. יש מקצועות אחרים שמתייתרים. אז תמיד נצטרך אנשים. זה לא רק העניין של מקצועות, אני מסכימה לגמרי, זה גם העניין של הסקיל סט, כי בסופו של דבר, א', זה לא יכול להחליף לא אינטליגנציה רגשית של אנשים, גם לא מערך אנושי מבחינת בעצם האפיון של הדברים, ואני בהחלט חושבת שזה כלים שיסייעו לנו, דווקא בעולמות הסקיוריטי. הנושא של ג'ן AI ו-AI, דאטה, שימוש בדאטה חיצוני, כמו שאמרת, לאפשר למתכנתים גם להשתמש בקוד קיים, שנאסף ברשת, בכלל, כאילו כל הנושא של דאטה שנכנס לתוך אותם כלים. זה מאוד מלחיץ, זה מאוד מפחיד, כי יכול להיות שזה קוד שמישהו כתב, גם הקוד של, ברגע גם שאתה עושה שימוש בכלים האלה, גם נעשה שימוש ב-IP שלך, בקוד שלך, זה קוד שמופץ. אין פה סיכון מאוד גדול מבחינת הבטחה? את צודקת, ואפילו הזווית שלך היא נכונה, כאילו במובן מסוים, איך המערכות לומדות? הן לומדות מזה שאתה שואל אותם שואלים, ואתה מעביר להם מידע, ואתה שואל, ומסתכלות על המידע, והן לומדות. וברגע מסוים המידע שלך נמצא אצלם, אבל בוא נגיד בסוגיה הזאת יש שיטות, ועוד אני לא מומחה AI, אבל זה אחד מהדברים שהייתי צריך לוודא, שהמידע שלנו לא מתחיל להיות בתוך המוחות של אותם מנועי AI שנמצאים ברשת, אז יש יכולת לא להעביר להם את הדברים האלה, ועדיין ליהנות מהיכולות שלהם. קיים, עובד, כי זו שאלה סופר נכונה, ומי שלא עושה את זה בצורה נכונה, מוצא את זה שהוא מוציא את הדברים שלו החוצה, ללא הבחנה. אבל אני אקח את הצד השני. דיברנו על סייבר קריים. הם היום יותר חזקים בגלל ה-AI. ה-AI חיזק אותם. היום היכולת שלהם לגרום לך ללחוץ על מייל פישינג, הוא אדיר, הם במכפלות. אם פעם הם היו צריכים לעשות, נקרא לזה handcrafted, משהו שיגרום לטלי ללחוץ על פישינג אימייל, היום הם יכולים לייצר טרנזקציות, מיילים, וויס, וידאו קליפ, whatever, שנראים לך כמו בן אדם. מה זאת אומרת, יש לנו מקרה מאוד ממש ממש קונקרטי שקרה לנו בחברה, שקיבלתי מייל מסמנכ"ל הכספים שלנו, בואי תאשרי סכום כזה וכזה ותעבירי את זה לבן אדם הזה. והיה נראה לי משהו פישי, כי מדובר בסכום גדול, התקשרתי אליו, הוא בדיוק לא היה באותו יום, אמר לי, לא, מה פתאום, אני לא שלחתי לך דבר כזה. זה דברים מאוד מאוד... אז הדברים האלה נעשים כל הזמן, אבל עכשיו יש להם יכולת לעשות את זה במכפלות, בסקייל ענק. ולכל אחד יבנו לך שאת תחשבי שזה מנכ״ל הכספים שלך, כי הוא יכתוב בשפה בלי שגיאות, בצורה שהוא כותב. עם החתימה שלו. ואם צריך, הוא גם יוסיף הקלטה שנשמעת כמוהו, וזאת אומרת, זה עוזר גם לרעים וגם לטובים. זאת אומרת, המשוואה הזאת היא משוואה... היא מאוד מאוד בעייתית. משני הכיוונים. לא סתם אומרים, תראה, אנחנו עוד בשלב שגם אין רגולציה כמו שצריך, ואין הגדרות מאוד ברורות לגבי השימוש, אם זה בדיפ פייק ואם זה בדברים אחרים כמו שציינת, ולכן אני באמת חושבת שאנחנו צריכים לנהוג גם באופן פרטי כל אחד מאיתנו וגם כחברות באופן, באמת באחריות מלאה, ולוודא שאנחנו לא עושים שימושים בדברים שאנחנו לא יכולים להסתמך עליהם עדיין באופן מלא, בטח לא בקוד, בטח לא בארכיטקטורה,
כן אפשר להשתמש, אבל צריך לעשות על זה בקרה וניתוח מאוד מאוד, עדיין אנחנו עוד לא במקום שאנחנו יכולים, וגם בעתיד בעיניי, כמה שאני מאוד מאוד חושבת שזה דבר מדהים מה שקרה פה עם הג'ן AI, עדיין אני חושבת כמו בכל דבר אחר, כמו בכל טכנולוגיה שצץ החדשות לבקרים, לעשות שימוש מושכל, נכון, אחראי, ולוודא שאנחנו לא עושים פה דברים שאחר כך פוגעים בנו ובאחרים, זה אחד. ושתיים, אני חושבת שבסופו של דבר, דברת, הזכרת את המילה טרנד, וקראתי סקר, אני לא זוכרת של איזה חברה, חברה מאוד שאני סומכת עליה, שרוב הארגונים אומרים שיש להם כבר AI, אבל שורה התחתונה שהם עשו סקר, אז כולם דיברו על זה שהם החליטו לשלב AI, אבל במימוש רק 10% מהם, אני מדברת פה בישראל, בכלל זה נמצא במצב של פרודקשן, אפילו פחות מ10%, 7% הם דיברו שם, שזה אחוזים מאוד נמוכים יחסית. אני חושב שאת צודקת, זה ילך וישתנה יותר ויותר, כי מה שקורה היום, לעתים חברות סטארט-אפ ילכו לקרן הון סיכון, ותוך כדי הרעיון תמיד שיבחנו אותם בדיו דיליג'נט, ישאלו אותם היום, באיזה טכנולוגיות AI אתם משתמשים, ואם החבר'ה יגידו שאין להם טכנולוגיות AI, הסיכוי שלהם כנראה לקבל כסף הוא מאוד קטן. שזה הזוי בעיניי דרך אגב. זה טרנד באמת, לא רק שם, בכל מיני מקומות, זאת אומרת, זה תחייב שאתה תימצא על העגלה הזאת. אז יש כאלה שבאמת מתכננים, יש כאלה שטעמו ועשו משהו, ויש מעט חברות שבאמת התמיעו את זה, ובסוף בשורה התחתונה אתה צריך לראות אם זה מביא value ללקוחות לגמרי. שלך. אז יש עניין שאתה מוסיף. זה הנקודה הכי חשובה. בדיוק. יש עניין שאתה מוסיף כדי, נגיד, הוספתי, ויש עניין שאומר האם הלקוחות באמת מוצאים value ונמשיך להשקיע בדבר הזה. אז זה, לדעתי זה יגיע, לא בטוח שאנחנו שם. לגמרי, אנחנו מלווים עכשיו כמה חברות, ביניהם שני סטארט-אפים, שפנו אלינו לראות איך באמת מתמיעים AI. ואחד הדברים, ודווקא באחת הפגישות הייתי, אחד הסטארט-אפים כזה ללקוח שלי של עבר, שככה הצטרפתי לפגישה, והם רצו לבנות POC לפרודקשן במוצר דאטה שלהם. ואחד הדברים שאמרנו להם, תקשיבו, אנחנו פה, אנחנו נסייע לכם לבנות את אותם POC'ים, אין בעיה, אבל קחו בחשבון שמה שצריך לעמוד לנגד עיניכם, ואני כל כך מסכימה עם המשפט שאמרת, שזה אמור לייצר value, אם זה לא ייצר value, עזבו, לשם ה-AI, זה לא רלוונטי, אם אתם תשקיעו הרבה, ולא יהיה לכם value, אין פה, זה רק משהו שאמור לייצר א', differentiator, ב', value, ושלוש, יעיץ את התהליכים בארגונים. נכון. אם זה לא הפרמטרים האלה, חבל על ההשקעה, באמת, הכספית, קיבלו השקעה ראשונית, בואו תתמקדו בפיתוח של המוצר, אני מאוד מאמינה שצריך לשלב AI, אבל בדיוק מהסיבות האלה שהזכרת. לצערי, אנחנו צריכים להתקדם לקראת הסוף, לא בגלל החג, מסמנים לנו. ממש כיף לי, יש לי עוד כל כך הרבה דברים שהייתי לשוחחת איתך, אז באמת אני אתמקד בכמה שאלות אחרונות. כל אנחנו יכולים לשוחח תמיד, אנחנו תמיד משוחחים לעולם של הפודקאסט. האמת שאתה אחד האנשים המעניינים שאני פגשתי מהלך הדרך, אז כיף. האם לאור השנה האחרונה יש לכם כוונה להיכנס גם תחום ההגנה המדינתי? בכל אופן יש את הנימבוס, יש את, כמו שאמרת, הם יושבים און פרם וכולי, יש פרמטרים אחרים, אבל לאור מה שקרה בשנה האחרונה והתפוצצות של צורך בנושא של באמת הבטחה בצורה מאוד מאוד מהותית, האם יש לכם כוונה גם להיכנס לאזורים האלה? כי אז, גם הממשלה מתכוונת. אז בוא נגיד מתכוונת, ככה, בכל אבל... מקום שאנחנו נוכל ונוכל לעזור, אנחנו נהיה שם, אוקיי? יש עניין של האם אנחנו נשנה את הטכנולוגיה שלנו כדי שהיא תתאים לגופים ביטחוניים? כנראה לא נעשה את זה, כי אחרת אנחנו לא נשרוד כחברה. אני חושב שיהיה פה איזה ציר מסוים שחלק סתם. קחי כיפת ברזל, whatever, אוקיי? כיפת ברזל, פרויקט אדיר של מדינת ישראל, שהוא מערב עשרות גופים. לא כל הגופים הם גופים שהם סגורים תחת האון פרם. נכון. יש המון המון גופים שפתוחים החוצה.
המון תעשיות שמשולבות בפרויקט האדיר הזה. נכון. אז אנחנו שם משולבים ויכול להיות משולבים, אוקיי? אז זה אחד, זו תשובה אחת. זאת אומרת, אנחנו נשתלב בכל מקום שנוכל. כמובן, אנחנו לא נסכן את קיום החברה שלנו, כי אנחנו נחליט שאנחנו עושים שיפט, ואנחנו עכשיו, בסוף אנחנו חברה מסחרית, יש לנו אבא גרמני, דרך אגב, אוהב מדינת ישראל בצורה מדהימה. וואי, זו השאלה שרציתי לשאול גם. בצורה מדהימה, מגבה אותנו בצורה מדהימה. גם בעקבות המלחמה, כי ראינו לא מעט חברות בינלאומיות. נהפוכו, נהפוכו, נהפוכו. הגיבוי רק עלה ועצים בעקבות המלחמה, הם מאמינים בצדקתנו, הם מגבים אותנו, זה כיף לשמוע, הם תומכים בנו בכל דבר ועניין, אוקיי? אבל בסוף גם הם גוף מסחרי, הם צריכים להכיל את אירופה ועוד הרבה מדינות ולאפשר שהעננים שלהם יעבדו. אז יש לנו מטרה כלכלית, אנחנו עוד במטרה כלכלית, בתוך האירועים המטורפים שקרו במדינה בשנה האחרונה, אנחנו כחברה היינו משולבים. אני בכוונה לא אגיד איפה ולמה, כי אנחנו חברה שאנחנו לא רצינו לייצר פה PR לחברה, ולהגיד, שמה, עשינו את זה כדי שיצא משהו באינסטגרם או באיש הזה, את לא תראי אותנו, ועשינו המון, עשינו המון, עשינו המון דברים. דבר נוסף, אבל צריך אבל, מה שדיברנו בעולם הביטחוני, והיה איזה רעיון של אחד הבכירים מארגוני הביטחון שהיה צריך משודר במוצאי החג הנורא הזה של, שקרתה התקיפה, שבה אותו בכיר התעדר בזה שעל מערכות טכנולוגיות מדהימות, שידעו הכל, שידעו כל פרט, שידעו הכל. ולפני כמה שעות לפני שזה שודר, קרה לנו האירוע המחריד הזה. אוקיי? אחרי זה הביא את אותו בן אדם, הוא יקל חטא והסביר את חטא ההיבריס הזה, אבל עדיין, היה פה מידע, היו פה הרבה דברים, ובסוף את ההחלטות לא קיבלו. לא עשו שימוש אוקיי? נכון במידע. אז יש פה כנראה דברים אחרים. אז אנחנו בכל מה שנוכל לעזור עם אקסים סייבר, זה על הכיפק ושאר החברות, אבל צריך פה איזשהו שיפט מחשבתי לאור לגמרי. מה שקרה לנו. אז אני מקווה, אני מקווה שנלמד מזה באמת, אני מקווה. לצערי, אנחנו צריכים לסיים, אז אני רוצה לשאול אותך שאלות אחרונות, שאלות מהיר, מהבטן. מה עולה לך בראש? כשאתה שומע את המילה חדשנות. שזה לא חזות הכל. וואו. מה הפעם הראשונה שנתקלת בטכנולוגיה? בצבא, במובן מסוים. למרות שהייתי לוחם תותחנים. לא, אתה מאמין תותחני? יפה, זה לא ידעתי. טוב לגלות. מה נחשבת הצלחה בעיניך? הצלחה בעיניי להקשים את המטרה שאתה הצבת לעצמך, זה יחשב כהצלחה. אבל גם להיכשל בצורה מכובדת, זה גם בסדר. כל עוד עמדת על העקרונות שלך. וואי, אני כל כך מאמינה בזה. כן. אני תמיד אומרת ש... הרבה פעמים שרצינו להביא אנשים, והם אנשים שעברו חוויה של להקים מיזם וזה, והם לא הצליחו, אמרתי, בוא נהדר, בואו. רוצה ללמוד מכם. מה קרה? למה קרה? יש לכם ניסיון שלא יסולא בפז, אבל גם להיכשל צריך לדעת. נכון, ולתחקר את הטעויות ואת האתגרים, לא כישלונות. אם היית יכול לחזור 20 שנה אחורה, היית בוחר להיות בדיוק באותו מקום שאתה נמצא בו? עם כל מה שעברת לאורך השנים? אני חושב שכן, אני חושב שכן, אבל אני רוצה להגיד שזה יותר מזל מתכנון, מה הכוונה. זאת אומרת, אם הייתי מסמל לעצמי, באמת להרים חברת סטארט-אפ ולהגיע לאן שהגענו, אז כנראה הייתי ממליץ לאנשים, תעשו קריירות בגופים ביטחוניים, זה חשוב, אבל כדי לאפשר לעצמכם גם למידה וגם להיכשל פעם אחת או פעמיים ואז להצליח, אז כנראה צריכים לצאת בשלב יותר מוקדם. יותר מוקדם. יותר מוקדם. אבל זה חוכמה בדיעבד. אני לא מצטער על דקה.
הדקה שביליתי איפה שהייתי. איפה אתה נמצא היום, לגמרי. לא, גם על מה שעשיתי. גם על מה שעשית, אין ספק. אנשים לא יודעים, אבל אני מכירה את הגוף הזה היטב, מתוך עבודתי איתו בעבר, וזה גוף מדהים. אפרופו מזל, נחייבת אנקדוטה קטנה, אני והשותף שלי היום, אייל זילברמן, בספיד ואליו ובקוד ואליו, היינו לפני כן בחברה בשם קואלטסט, הוא היה בעלים, ואני מנכלתי את החברה 13 שנה מתוך 18 שהייתי שם. ומכרנו את החברה לאחת הקרנות הכי גדולות בעולם, עשינו אקזיט מאוד גדול, ב-450 מיליון דולר. וכשאחר כך תחקרנו קצת מה היה אצלך, אז אייל אמר לי, חלק גדול מזה זה מזל. ואני התווכחתי איתו, אמרתי לו, מה זאת אומרת מזל? עבדנו, באמת, עבדנו קשה, קראנו את התחת, הבאנו את האנשים הכי טובים. 18 שנה עבדנו מאוד קשה כדי להגיע לזה, זה לא קרה סתם. ואתה בן אדם השלישי שאני מדברת לאחרונה, שאומר, היה לי מזל. לא, יש לנו פתגם, כאילו, יש לנו פתגם. ואני טועה עם עצמי. אז אני אגיע, קודם כל, כן, ואני אסביר לך את הפתגם שלנו. אז אני רואה, צריך מזל בחיים. נכון. צריך לעזור לו, וזה הקטע של לעזור לגרוב למזל. לגרוב לו לקרוא בדיוק. והוא הולך עם הטובים. אז הכל משלם מזל, אבל זה לא רק שאתה הולך לזה ללוטו וקונה משהו. הלוואי. כן. אז זה פתגם שמלווה אותנו, אותי ואת השותף שלי. אז אני מסכימה איתה לגמרי. אני אומרת תמיד לבנות שלי, הכסף לא גדל על העצים, לא מצליחים סתם, זה לא, אתה יודע, פוטו פארט שאתה מקים משהו וזה מצליח, אתה צריך זה, אבל אין ספק שמזל מסייע. זה עוד משהו ש... תכלס, אנחנו גם לא צעירים, עשינו סטארט-אפ. קיבלנו, הסטארט-אפ נמכר דרך אגב ב-700 מיליון דולר, וואו. עם השקעה של 49 מיליון דולר. שפו גדול. לא אפרט, אני לא, יש לי את מה שאני צריך, אוקיי? אבל אנחנו עובדים מהבוקר ועד ערב. השותף שלי ואני, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים, קיבלנו הכל, אבל אנחנו הבטחנו. וזה היה משהו שהאמון בינינו לחברה הגרמנית. תקענו כף, אמרנו, אנחנו נמשיך לגדל את החברה. איזה אנחנו מדהים. אנחנו יכולים לעזוב כל רגע. ואנחנו הראשונים לבוא, האחרונים ללכת, היום. אני קצת מצטער על זה, כי אני צריך להתחיל קצת ליהנות בחיים, אבל אני כנראה נהנה תוך כדי עבודה. באופן אישי אני מבינה אותך לגמרי. גם אותי שאלו, למה את עושה את זה פעם שנייה? זה חיידק, כנראה. איפה תהיה עוד 5 שנים? איפה אני אהיה עוד 5 שנים? וואלה, לא יודע. קודם כל אני רוצה שאני אהיה בריא, חיוני, בריא, חיוני, ליהנות מהמשפחה. אני מקווה מאוד להוריד מינון, להגיע לככה שאני אעבוד 50% ממה שאני עובד היום. מאחלת להיות לך. להיות מעורב קצת בדברים אולי חברתיים, דברים לנפש, יותר. להיות עם המשפחה, עם האישה שמלווה אותי המון המון שנים ביחד, מהאוניברסיטה. וואו, יפה. אני רוצה לסיים, כי אנחנו, לא כי אני רוצה, אלא כי אני צריכה. ואני רוצה לסיים באמת שוב, פתחנו בזה ונסגור בזה. קודם כל אני מאחלת לך שכל מה שאתה כרגע דיברת עליו יקרה ויתממש, וזה תלוי בנו, כמובן יש דברים שתלויים בנו. ואני רוצה לסיים ולומר שאני מאחלת לנו, שהדברים יהיו הרבה יותר טובים פה במדינה שלנו. יש לנו עם מדהים. דיברת מקודם על העזרה מבלי לדבר, אז אני פוגשת את זה בכל מקום. וזה מי שאנחנו, אז אני מאחלת שהחטופים יחזרו הביתה בשלום, אמן. שהחדשות שהיו ביום שבת ימשיכו לקרות ונשמע על עוד ועוד חטופים שחוזרים, וכמה שיותר מהר. חיילים שלנו שיחזרו הביתה בשלום, שנסיים את המלחמה הזויה הזאת, הטרלול הזה. וכן, נחיה קצת בשקט. כבר לא אכפת לי, לא צריך יותר מזה. הסביבה שלנו קצת קשה, אבל אנחנו הגענו לאקסטרים. לגמרי. אנחנו עומדים בזה, אבל עדיין, בוא נפסיק עם זה. זה מה שאני מאחלת לנו. תודה רבה, העונג היה לי לארח אותך באמת. לי כיף גדול היה, ותודה לך. ממש נהניתי, תודה לך. תודה רבה שהזנתם. ניתן לשמוע אותנו בספוטיפיי, אפל פודקאסטים, גוגל פודקאסטים ובכל אפליקציות ההסקטים. עקבו אחרינו בפייסבוק, בלינקדין ובאתר שלנו. אם נהניתם מהפרק,
נשמח אם תשתפו אותו לחבר או חברה שיכול ליהנות ממנו. נתראה בפרקים הבאים.